הפועל באר שבע במדים לבנים. קרחת בארנה אצל ירושלים, וכבר חטיפה של קיל פטריק רץ קדימה, יש לו את סגב שמשאיר את פלדי, נועל אותו ומאפשר לקיל פטריק להגיע ללאב. ירושלים פותחת טוב. מה זה? איך שהוא משחרר? שניים על אחד. ככה זה בסדר. שש חמש ירושלים, ארבע דקות וחצי. סגל חוסם, מסתובב פסואן עכשיו תקוע שם, שחרר את פטריק, מרים את השלשה. פטריק, איזו יד פטריק, מגיע סגב, חוסם, מסתובב, קיל פטריק בתוך הצבע. מגיע נקודות. פה רואים את קיל פטריק אחרי שהוא קיבל את הכדור למעלה. אפרופו חילופים, גם ווילי ווקמן על הפרקט. קיל פטריק מקבל את המבט. קיל פטריק יעניש אותך כל פעם. איזה זמן שרמי אדר, ופתאום נפתח לו איזשהו הפרש, לא נעים. 3.26 לסיום הרבע הראשון. לקיל פטריק יש יותר נקודות מכל באר שבע עד עכשיו. בצד שני אין נוכחות הגנתית, באר שבע מקיפה את ריבאונד, הקפה אין אחד שיקח את הריבאונד, אחד! מחזיר לקיל פטריק, 10 נקודות לשון, 12, מבוא ל-13, האיש חוגג בקצב שלו. רצה במסלולים של האפ טמפו, זה בסדר, כדור חזר לאמצע, בא איתי סגב, הדביק את החסימה במעבר. שלושה איתו, הוא משחרר שחקן. זהו גיי, קיל פטריק מאחורי הגב, מקבל את הכדור! ומפתיר! הנה אובסואן, מי חותך? קיל פטריק מקבל את הכדור בפינה, סוף שעון, קיל פטריק מוציא לאובסואן, 4 שניות, מרים את השלשה אובסואן! אובסואן! נהפוך הוא, אבל זה שחקן עם ניסיון BCL, הוא שחק כבר ב-3-4 קבוצות BCL, אתה יודע, צ'מפיונס ליג, ואנחנו מצפים, והוא מצפה אופסה.